פרק א' למדנו על, על הנפש הראשונה שלנו, הנפש שמצד הקליפה, היא נקראת. נפש הבהמית, לא? נפש הבהמית. יש לה כמה כינויים. באמת, אחד הכינויים שלה זה נפש בהמית, כי היא גורמת לנו להימשך לעניינים גשמיים. עוד כינוי שלה, אולי הכינוי הראשון שלה, זה נפש הטבעית. ועוד כינוי שלה, אותנו. בעצם זה יצר שלא? לא. יצר זה מושג אחר. יצר זה קשור יותר למידות. אז מה הנפש כביכול? נפש, יש לה, כמו אחד הפירושים של נפש זה רצון. אז הרבה מהרצונות שלנו מושפעים מהנפש הזאת. היא מחיה אותנו, היא בעצם מחיה את הגוף. זה הנפש שמחיה את הגוף. אותה הנפש הזאת, שמצד הקליפה. נקרא קליפה כי פוגשים אותה ראשונה. זה כמו קליפה שבפנים יש פרי. פוגשים אותה ראשונה. מה יש מה דניאל? היא גם נפש החיונית שמחיה את הגוף. היא נפש הטבעית, שכל מה שטבעי לנו לעשות, אז זה היא. זאת אומרת, גם אם טבעי לנו לעשות דברים טובים, זה גם בא ממנה. כל מה שטבעי זה בא ממנה. כי את הדבר הראשון רואים את הקליפה, לא רואים מה שיש בתוך הקליפה. כדי להגיע לפרי, צריך לעשות איזו פעולה. לקלף את הקליפה, צריך להתייגע קצת, צריך ציפה לעבוד. אז בתניה הראשון, בפרק הראשון, אז דיברנו על מה שנמצא מבחוץ. מה שקל לנו, מה שטבעי לנו, זה אותה נפש. גם טבעי לנו להימשך לדברים גשמיים, מה לעשות? טבעי לנו. בשביל למצוא את הקדוש ברוך הוא צריך להתאמץ, זה לא טבעי לנו. צריך לשבור איזה קליפה, צריך להתבונן, צריך לחשוב, צריך... יש המון ניסים בעולם, אבל זה לא בא לנו בקלות, לראות את הניסים. צריכים... רגע, מה היה פה? צריכים להתבונן. רגע, אני עברתי פה ובדיוק עברה מכונית ובדיוק איזה... זה לא היה כזה פשוט, היה פה איזה משהו, היה פה... השגחה פרטית, יש כל הזמן, כל הזמן אנחנו מושגחים, אבל לקלוט את זה, להבין מה קורה, זה לא בא בקלות. צריכים, רגע, בוא נשחזר מה היה. צריכים טיפה לעשות איזה פעולה. הפעולה הזאת זה כמו לקלף את הקליפה. וזה לא סתם שבפרק הראשון מדובר דווקא על הנפש הזאת, כי זה הנפש שרואים קודם. עכשיו, בפרק השני מדברים על הפרי, מה שנמצא בתוך הקליפה. וזה בעיקר, זה בעיקר מה שנוגע אלינו. זה שהנפש שמצד הקליפה, הנפש הבהמית, הנפש החיונית, זאת הנפש שמוזכרת בפרק א', זה גם ראשון במעלה. זאת אומרת שאנחנו כאן, כל אחד מאיתנו נמצא כאן בגלל, ואולי גם בזכות, הנפש הבהמית, לא על בזכות הנפש האלוקית. הנפש האלוקית הייתה נשארת למעלה, עם הקדוש ברוך הוא. היא לא הייתה יורדת לכאן משום סיבה. הסיבה היחידה שירדה לכאן זה בשביל הנפש הזאתי, הבהמית. לכן נקראת נפש הראשונה. גם ראשונה במעלה. יש לה משהו, יש משהו בריאקציה הזאת של הנפש האלוקית עם הנפש הבהמית שגורם פה איזה כוונה אלוקית, שגורם פה איזה רווח. כוונה לנפש השנייה שיש לנו ביום כמל? לא, זה נפש יתרה, זה עוד משהו. זה נשמה יתרה, זה תוספת. כאילו יש רוחנית, בהמית ומה? אם אתה רוצה ממש אנטומיה, אז לא ממש. אתה יודע מה, עוד שלב אחד, יש לנו נפש בהמית, נפש שכלית, נפש אלוקית, ויש תוספת נשמה בשבת. זה לא נשמה ממש, זה תוספת של הערה, זה עוד מושג בפני עצמו. זה לא ממש נפש שבאה ומתלבשת, זה עוד תוספת של הערה. זה קשור לזה שאתה בא לשבת בתאווה, לא אוכל מהנשמה? שבת יש הרגשה מאוד מיוחדת. אפילו חז"ל אומרים בגמרא שליהודי אפילו קשה לשקר בשבת. יותר קל לו לשקר ביום חול, שבת יותר קשה לו. יש לו הערה, הערה מאוד מיוחדת. ורואים את זה גם אצל לא דתיים, שבשבת מרגישים מיוחדים. רואים כאלו שאפילו בתיכון,
תן להם חופש גדול. זה שבת אני מרגיש שאתה בעשה. חופש גדול, אני הרבה פעמים ראיתי שלפעמים נשארים בבית, אבל מגיע יום שישי בלילה צריך לעשות משהו. צריך, הם מרגישים איזה, צריכים להתבטא, צריך משהו, משהו מיוחד, זה לא יום רגיל. אז מרגישים את הרגשה המיוחדת, לא תמיד יודעים איך לבטא את זה. אבל את הרגשה מרגישים. לא יודעת, כתוב בגמרא, כתוב במדרש, מי יודע כמה שנים העולם הזה, חז"ל אמרו כמה שנים העולם הזה יהיה קיים. 6,000 שנה, נכון? כתוב בתנא דבי אליהו, כתוב בגמרא, סרט ראש השנה, כתוב בכמה מקומות. כתוב שיט אלפי שנינה ואלמה. זה בארמית. 6,000 שנה, העולם הזה יהיה קיים. והם אומרים, וחד חרוב. זה האלף השביעי כבר יהיה חורבן. אבל זה חורבן טוב. חורבן של הדברים הלא טובים. חורבן של הקליפות. את רוח התומה, אוויר מן הארץ. חורבן של העולם. עולם זה מלשון העלם. חורבן של העלם. זה לא יהיה העלם, יהיה גילוי. זה ההסתכלות הנכונה. לא אגיד, אוי ואבוי, מה יהיה, זה חורבן. רק מתקדמים, אמרנו רק מעלים בקודש, אין ללכת אחורה. אבל, כאן אבל, אה? זה לא יכול להיות גם בדינים? מה זה בדינים? מלחמות או... ודאי, ודאי, יהיה חורבן של המלחמות, חורבן של הדין. עכשיו, אתה נגעת פה בנקודה נכונה. תמיד אומרים, כאילו, בוגו מגוב, בוא נתאר. לא, זה יהיה עוד הרבה לפני, זה לא האלף השביעי, לא. אלף השביעי זה אחרי כבר שסיימו הכל, כולל תחיית המתים. זה השמיים החדשים והארץ החדשה, זה יהיה כבר משהו אחר. הגשמיות ישתנה כבר אז. זה כבר יהיה... זה לא, לא, לא מה שאנחנו מכירים עכשיו. אני רוצה להגיד משהו מטלטל. מאחד מספרי הקבלה הכי ראשונים, שמיוחס לרבי נחוניה בן הקנה. הוא לא מוזכר הרבה בגמרא, בש"ס. מוזכר פעם אחת בפרקי אבות, מוזכר כמה פעמים בודדות. למה? כי עיקר הלימוד שלו היה בקבלה, הוא היה מקובל. מעטים התנאים שכמו רבי שמעון בר יוחאי, שמופיעים המון פעמים בש"ס והמון פעמים בקבלה. גם רבי עקיבא. רבי עקיבא היה הרב של רבי שמעון בר יוחאי. אבל רבי נחוניה בן הקניה בעיקר היה מקובל. הוא כתב כמה ספרים. ספר הבאיר, יש לו ספר שנקרא גם ספר התמונה. ספר התמונה, דברים עמוקים. צריך לדעת איך לקרוא אותם. אבל הוא כותב שם משהו מעניין. הקדוש ברוך הוא עשה סדר, תבניות של אמת. והתבניות האלו כל הזמן חוזרות על עצמם ומתבטאות ברובדים שונים, כי אמת אין לה סוף. אם יש משהו שיש לו סוף, זה לא אמת לאמיתו. זה אמת מאוד ברמה מסוימת. אמת אמיתית, ממשיכה בלי סוף, בלי סוף. כמו שכתוב בתלמוד ירושלמי, שהמילה אמת, א' זה ההתחלה של כל האותיות, ות' זה הסוף של כל האותיות, ומם זה האמצע של כל האותיות. זה חולש על הכל. זה מקיף את הכל, בלי סוף. וזה מבחן לדעת אם דבר מסוים הוא אמיתי או לא. אז מה הוא כותב שם? שיש תבניות כמו התבנית של העשר ספירות, זה נמצא בכל מקום. יש תבנית של... שבע, נכון? כולם יודעים בבית ספר, שבע זה מספר טיפולוגי. יש שבעה ימים בשבוע, שבעה מידות. יש גם שמיטה. שמיטה שכל שבע שנים, שנה אחת כמו שהיה שנה שעברה. שנה אחת היא נותנים לאדמה לנוח. אותו הדבר, שימו לב, זה גם בגיל של העולם. אמרנו, 6,000 שנה העולם יהיה קיים, שנה אחת שמיטה. אחד חרוב. זה אותו תבנית שהיא חוזרת. אבל שם רבי נחוניה בן הקנה אומר משהו מטלטל. הוא אומר, זה קיים גם במיקרו, גם במקרו. זאת אומרת, שכל 7,000 שנה יש שמיטה. אומר, זה לא רק 6,000 שנה שאנחנו עכשיו חווים אותם. ואחרי זה יש את האלף השביעי. אומר, אחרי האלף השביעי יתחיל עוד שמיטה חדשה. יתחיל עוד 6,000 שנה. והוא, אתם איתי או שזה... והוא אומר יותר מזה. אני אגיד, אברהם, הוא אומר יותר מזה. הוא ממקם אותנו איפה אנחנו נמצאים, ולמה אני מזכיר את זה? לא סתם בשביל לטלטל ולהגיד דברים עניינים בקבלה.
זה באמת קשור לעבודה שלנו, לעבודה של השם. שרתנה. הוא אומר שם, הוא ממקם אותנו. איפה אנחנו נמצאים? איפה הנשמות שלנו עכשיו ירדו? הוא אומר, אנחנו נמצאים לא בשמיטה הראשונה. ככה הוא כותב שם, אנחנו נמצאים בשמיטה השנייה. זאת אומרת שלפני ה-6,000 שנה, כן, היה שמיטה כבר. היה כבר 7,000 שנה לפני זה, היה כבר חד חרוב, עכשיו אנחנו ב-6,000, ב-7,000 שנה השניים, שמיטה שנייה. והוא נותן לזה רמז, אתה שמעת את זה פעם חנן, זה... אבל העולם קיים אבל בשבע יש את היובל וכל זה, נכון? יש גם יובל, נכון, ויש יובלות, זה... מה שהוא כותב שם זה בכלל הוא נותן לקצה המזלג. הוא אומר, לפני בריאת העולם היה עוד 7,000 שנה, שזה נקרא שמיטה ראשונה. והוא נותן לזה רמז, הוא אומר, התורה שלנו מתחילה במילה בראשית. זה גם היגיון, כי כל יום היה אלף, לא? לא, זה עוד... עוד מעט אני אדייק את הדברים. שלא יצא מזה טעות, שלא יצא מזה קלקול. הוא אומר, התורה שלנו מתחילה במילה בראשית. הוא אומר, בראשית, יש פה רמז. זה לא הראשית הראשונה. היה א' ראשית, עכשיו אנחנו ב' ראשית. אנחנו כבר השמיטה השנייה. זה ב' ראשית, השמיטה השנייה. של הטוב ובוא, כאילו של הראשון תסתובב. טוב ובוא זה קשור גם לשמיטה שלנו. עדיין, זה השמיטה שלנו. עכשיו, שלא נתבלבל, מה שהוא מדבר, שמיטה ראשונה, זה לא העולם כמו שאנחנו מכירים אותו, זה עולם רוחני, זה היה משהו אחר לגמרי. הבריאה כמו שאנחנו מכירים אותה עכשיו, הגשמית, המגושמת, עם העבודה שלנו, זה הנשמות שלנו שייכות לשמיטה הזאת. יש נשמות אחרות של שמיטה ראשונה, זה עבודה אחרת. אחר כך יהיה שמיטה שלישית. יהיה נשמות אחרות, כתוב בתוספות גם בגיטין, נותן לזה רמז. כתוב, אין בן דוד בעד שיכלו כל הנשמות שבגוף. אז זאת אומרת, יש אוצר נשמות ששייכות לשמיטה הזאת, ל-7,000 האלה. ייגמר ה-7,000, ייפתח אוצר חדש, יהיה עוד נשמות, יהיה נשמות חדשות. אותו דבר, הנשמות של האלף הראשון. אבל, הקדוש ברוך הוא דג עם פינצטה, נשמות בודדות מהשמיטה הראשונה בשביל שיעשו פה איזה מהפכות קטנות ככה. צדיק יסוד לא כולם, לא כולם. יש צדיקים... לא, אלה הנשמות שדיברת עליהם, שבוחרות. אז יש צדיקי יסוד... צדיק יסוד עולם זה עוד מושג. יש כאלו שהם לא מהשמיטה, והם עדיין צדיק יסוד עולם. ונותנים דוגמאות. למשל, אגב, גם אמרנו את התבנית של ה-10 ספירות. אז השמיטות, בגלל שזה 7, זה הולך לפי 7 עמידות. יודעים שהעמידה הראשונה היא חסד. העמידה השנייה היא גבורה. העמידה השלישית תפארת. אז וכל אחד יש בתוכו גם, בגלל שזה תבנית אלוקית, אז כל אחד מהעמידות יש גם 7. יש 7 בתוך החסד. כמו שאומרים בספירת העומר, יש חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד. וככה זה עד אינסוף, זה חודר. אז לפי זה, תחזיקו ראש, אני לא אומר סיפורים, אני נכנסתי למים העמוקים. השמיטה הראשונה לפי זה, אם זה הולך לפי עמידות, זה חסד. שמיטה של חסד. מים, ראינו כבר בפרק א' בתניא, זה חסד. חסד זה מים. כמו מלמעלה למטה, נותן. שמיטה שנייה, זה השמיטה שלנו. צריך להגיד את האמת, אנחנו שמיטה של גבורה. אחרי חסד יש גבורה. יש את כל הניסיונות. זה שהרשעים גוברים, זה בגלל שאנחנו בשמיטה של גבורה. זה שיש הרבה ניסיונות, הרבה אסונות. כל זה ביטויים של גבורה. זה גם מסביר מה שהארי אומר, כאילו, כל הנשמות, בדורים אלה נשמות כולם מגולגלות, זה לא חדשות וכל זה. אבל שוב, זה להשלים עדיין את ה-6,000 שנה, זה נשמות של ה-6,000 שנה, זה לא נשמות מהשמיטה הראשונה. אחד הנשמות שדאגו, עוד 10 דקות מלחה, אנחנו נמשיך אחרי זה את התא, זה הקדמה לתניה שנלמד. אז כדאי להישאר, זה יהיה הרבה יותר מובן. אחד הנשמות שעשו מהפכה, והקדוש ברוך הוא דאג אותם, נשמה שלא שייכת ל-7,000 שנה שלנו, של הגבורה, היא שייכת ל-7,000 שנה של החסד,
זה משה רבנו, למשל. משה רבנו. גלגול של אדם הראשון. רגע, הרבה פעמים כתוב גלגול, אז צריך לדעת באיזה שפה מדברים, צריך לדעת איך לפרש את השפה הזאת. אומרים שהוא גלגול של הבל, דרך אגב. וזה הרמז שבתיה, בת פרעה, שהיא ראתה אותה, זה קשור לפרשה. היא לא הייתה אישה פשוטה, היא אחד מאלו שנכנסו בחיים שלה עם הגוף שלה לגן עדן. אחד מאלו, כתוב לנו. אבות דרבי נתן. מתוך השבעה. עשרה, ויש שם עוד דעה 11, שנכנסו. התגיירה? התגיירה. גם אליעזר, עבד אברהם, גם לא היה יהודי, וגם הוא מאלו שנכנסו. היו נשמות גבוהות, נשמות רציניות מאוד, היא ראתה את משה רבנו, היא ידעה לזהות שזה, יש בו נשמה לא מהשמיטה שלנו. היא ידעה לזהות שזה משמיטה ראשונה, של חסד. ולכן היא אמרה, מן המים משיתיו, מן המים של החסד. הוא נמשה... כן, הוא נמשה מהמים, מהשבעת אלפים שנה של המים, משתו אותו. דאגו אותו בשביל שהוא יקדם פה עניינים, יעשה פה, יגבש את העם וזה. זה אחד הסיבות שאומרים שהוא לא יכל לדבר, היה כבד פה, היה לו ריבוי אור. זאת אומרת, מישהו שהוא מבולבל, יש לו הרבה אור, הוא לא יכול לבטא. יש לו משהו כל כך עמוק שהוא רוצה להגיד, הוא לא יכול, אין לי את המילים. רואים, לפעמים מרצה, אין לו איך לבטא, הוא עושה כל מיני תנועות ידיים, הוא אומר, אין לי, אני לא מוציא עכשיו את המילים, יש, אני רוצה להגיד משהו כל כך, כאלו שלא עלינו עברו מוות קליני, וזה ראו את העוצמות של הרגשות שיש למעלה, אומרים, אני לא יכול לבטא את זה. אני בגוף גשמי מוגבל. מה שחווים למעלה, אי אפשר לבטא את זה, זה לא במושגים שלנו. זה מושגים עצומים, זה מושגים... שאי אפשר אפילו, אין, זה כמו שתסביר לעיוור מלידה, מה זה צבע ירוק. אין לך את הכלים להסביר לו, אתה אומר. רק מישהו שיודע מה זה צבע ירוק, אתה יכול להסביר לו, יש ירוק כאה, ירוק בעיר, אתה יכול לדבר איתו במושגים שהוא מכיר. אתה דבר, משה רבנו הכיר מושגים אחרים, הנשמה שלו באה מעולם אחר, משמיטה ראשונה, הוא לא יכול לבטא. עיקר העבודה שלו היה... לנסות להכניס את האור לכלי, מה שנקרא בלשון הקבלה, לנסות לבטא את זה, שנבין. היה כבד פה וכבד לשון, בגלל הסיבה הזאת. ובתיה בת פרעה זיהתה את זה, הוא אומר, מן המים השיתו, זה שייך, זה מישהו מיוחד, זה מישהו ש... הוא היה כלי כיבול. כן, לא היה כלי כיבול. אחרי זה, הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח, לאט לאט, הוא התקדם בחיים, נתן לו להיות כלי כיבול. היה לו גם, היה לו התקדמות בחיים במהלך ה... השנים עד שהוא קיבל את התפקיד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מי שם פה לאדם? אני אתן לך כוח, אני אתן לך... לכן גם כתוב שאחד הפעמים, אחד הספרים כתוב שהוא היה ענב מכל האדם, משה רבנו. כי הוא ראה את המעלה שלנו, האנשים הפשוטים, שכן יש להם כלים. כן הם יכולים לבטא בפה, כן הם יכולים לקחת אור גדול ולהכניס אותו לכלים. הוא אמר, את זה אני לא יכול לעשות. זה אני לא יכול לעשות. וזה נתן לו להיות ענב מפני כל האדם. בפרט, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות, בפרט הוא ראה את הדור שלנו. הוא אמר, כזה דור נהיה ענב מכל האדם. אז זה לא סתם שאנחנו עכשיו בשמיטה השנייה. זה שמיטה של גבורה, שמיטה שיש בה ניסיונות. ויש בה פרוגרומים ושואות ומאורעות ועניינים שיש כאן מושג של רע. אבל רק בשבעת אלפים שנה שלנו יש מושג של גאולה. זאת אומרת, המושג של גאולה לא היה בשמיטה הראשונה. כי רק כשיש חושך, אז אחר כך מגיעים מהחושך לאור. וזה ימשיך אחר כך לשמיטה השלישית. זאת אומרת, אנחנו נפעל משהו... שבזכותנו אחר כך יהיה, האור ימשיך לשמיטה השלישית. זה יגיע לצורך העלייה. כן, וזו עלייה מאוד מאוד גדולה. אז בעצם זה הסיבה האמיתית שהאדמו"ר הזקן בא ומסביר על נפש הבעמית בפרק הראשון. למה? כי זה קשור לעבודה שלנו. זאת אומרת, הנפש הזאת היא הבעמית, החיונית, לא יש לה כמה כינויים. זאת שמחיה את הגוף,
היא זו שבעצם באה ומבטאת את השבעת אלפים שנה ששייכים, ששייך לתפקיד שלנו, לאוצר נשמות שלנו. כל הנשמות שלנו היו כלולים באדם הראשון. כל הנשמות. כל הנשמות של עם ישראל, עד סוף כל הדורות, היו כלולים בנשמה אחת של אדם הראשון. כולם מכירים, אולי זה נסיים לפני מנחה. זאת אומרת, אחרי זה הניצוצים כאילו כולם. כן. היה נשמות, וכל נשמה התחלקה לניצוצים. הסדר הוא שאדם מתקן מה שהוא מתקן. כל אחד מתקן. עושה מצוות, עושה מעשים טובים, וגם הוא מוביל אותו. פתאום הוא נתקל ברחוב, עוזר למישהו, הכל זה תיקונים. מה שהוא מתקן, עולה למעלה. מה שעדיין צריך, יש עוד ניצוצות שהוא צריך לתקן, אז זה חוזר בגלגול. אבל רק הניצוצות שהוא צריך לתקן חוזר בגלגול. מה שהוא תיקן נשאר למעלה. זה תוקן כבר. ובגלל שמדברים על עניינים רוחניים, אז ניצוץ עצמו זה גם נקרא נפש, זה גם נקרא נשמה. יכולה למלא גוף שלם. אז כל גוף יקום בתחיית המתים עם הניצוץ שהוא תיקן, עם הניצוצות שהוא תיקן. כל נשמה מתפרצת לניצוצות, אבל הכל היה כלול באדם הראשון. יודעים שמשה רבינו, הזכרנו את משה רבינו, איך הקדוש ברוך הוא בחר בו שהוא יהיה המנהיג. זה כתוב סיפור יפה במדרש, שהוא היה רועה צאן של יתרו, ופתאום הוא ראה גדי אחד שרץ, ומשה רבינו אחראי, צריך להחזיר הכל ליתרו כמו שצריך, להחזיר את המפתחות, אז הוא רץ אחרי הגדי, רדף אחריו, והגדי נכנס לאיזה מקום של עצים, של יער, ומשה רבנו נכנס אחריו גם. ואז הוא ראה שהגדי שותה מים, ואז משה רבנו אמר, לא ידעתי שהיית צמא. היית צמא והוא נתן לו לשתות, ואחר כך כתוב שהוא לקח אותו על הכתפיים את הגדי והחזיר אותו לעדר. אז יודעים שחזל במדרש לא סתם מספרים סיפורים, הכל זה רמזים. רמזים על הנשמה שלנו, על הנפש שלנו. צריך לדעת שהגדי זה רומז על הנפש הבהמית. של כל אחד. ומשה רבינו על הנפש האלוקית. זאת אומרת שאם לא היה בורח גדי, אז משה רבינו היה נשאר במקום שלו. את כל הסיבה שירדה הנפש האלוקית, זה בגלל שברח... ברח הנפש הבהמית, ירדה למטה כדי לתקן, כדי לעשות פה פעולה. לעשות פה איזה, להביא גאולה בעצם, לגאול את העולם. אז בגלל שהנפש, אז הנפש האלוקית ירדה גם כן, כי היא צריכה לעשות.